לקחת מקום ראשון. אלופת האלופות בזקוקים לשנת 2018, וסופה בחוזה אישי צמוד של חוזה מידיה, עיבוד אופנתי, חוזה לחצי שנה, צילום וביגוד על כל הרצפון היבואן, הביאה ישראל, עם המגורים שופטים. כאן אני צריך רק מתחרה אחת בלבד, רבע סיבוב לימין, בלב רבע סיבוב לימין, השופטים שלנו עדיין החליטו, שוב, רבע סיבוב לימין, גם לשופטים, בנות, גם לשופטים. אתם יכולות לראות את עצמכם כאן במסך, איך אתה מבחן מאחורה. אפשר לקבל קצת מחיאות כפיים, אלופת האלופות המספיקים. מסתובב פנים אליי, רבע סיבוב לימין. שוב רבע סיבוב לימין, פנים לשופטים, רבע סיבוב לימין בנות. שופטים, יש לנו החלטה? עומרי? השופטים, אני רוצה להגיד לכם באופן אישי, אני כבר מנחה את התחרויות האלה כבר משנת 2010, ואני אומר לכם, ליין כזה חזק של נשים יפות, משובחות, חזקות, סקסיות, אפשר להיות גם אישה, גם עדינה וגם חזקה, חבר'ה, מגיע להם מחיאות כפיים, הן כולן אלופות כאן, כולן מנצחות, אבל מה לעשות, יש רק ווינרית אחת, רק זוכה אחת, והיא תקבל גם חוזה אישי צמוד עם חברת נביאה, ליגוד ספורט מקצועי לחצי שנה, היא תזכה בשוב בעוד מדליה ובעוד גביע, היא מאוד מכובד, אלופת האלופות, מיס ביקיני, בשנת 2018, אוברול.